סבתא מוציאה את החזה מהעוף השלם בשביל הספיחה. את לא חותכת את זה? לא, אני משאירה. את מוציאה את האור בזהירות, אבל לא קורעת אותו. לא, הנה, הוא שלם. אחר כך אני מכסה את זה יבש בעוף הספיחה, החזה עוף. כן. אז אני אוהבת להוציא אותה. שומן, אני לא אוהבת להשאיר שומן. זה הכל. זה קפוא. לא קפוא. איזה יופי. חצי חצי. היום אהרון היה פה, הוא הרב. באמת? כן.